שלום לכם, שמי כרמלה נשר. הייתי במשך שנים רבות אשת חינוך, מורה, מנהלת ומפקחת במערכת החינוך. לאחר שנים שבהם למדתי אסטרולוגיה, נומרולוגיה, כירולוגיה ועוד, פרשתי ממערכת החינוך ועשיתי הסבה מקצועית לעולם המיסטי. התחום שאהוב עליי במיוחד, או התחום שמרתק אותי במיוחד, הוא האסטרולוגיה. למה דווקא אסטרולוגיה? לו הייתם מקבלים הזמנה לשייט, האם הייתם בודקים את מזג האוויר? האם הייתם בודקים את גובה הגלים? סביר להניח שכן. הייתם מבקשים לבדוק האם השייט יעבור עליכם בנעימות, הייתם רוצים להבטיח שהים לא יהיה סוער מדי, הייתם רוצים להיות בטוחים שהאונייה שלכם תשוט בנעימות על פני הגלים, הייתם רוצים להיות בטוחים שלא תסבלו ממחלת ים במהלך השייט. כאשר אנחנו יוצאים למסע, אנחנו בעצם מכינים את עצמנו למסע, מבחינה לוגיסטית, אבל בעיקר מבחינה נפשית. כאשר אנחנו נולדים, והנשמה שלנו מתקרמת מחדש בגוף של תינוק ומגיעה לעולם, גם היא למעשה יוצאת לשייט. גם היא מכינה את עצמה למסע. הנשמה שלנו מודעת היטב שיש לה פוטנציאל לשוט בנחת על פני הגלים, אבל היא גם מודעת לכך שקיים פוטנציאל שהיא תיקלע לסערה או לסערות והיא תיטלטל בסערת החיים. מובן שהיא שואפת למנוע מעצמה טלטלות רבות מדי. גם הנשמה שלנו מכינה את עצמה למסע. בנקודה הזו למעשה מתחיל תפקידה של האסטרולוגיה. האסטרולוגיה מאפשרת לנו להכיר את עצמנו. האסטרולוגיה מאפשרת לנו לבחון מרכיבים באישיות שלנו. מרכיבים נפשיים, מרכיבים רגשיים, מרכיבים פסיכולוגיים, מרכיבים בריאותיים ועוד. האסטרולוגיה מאפשרת לנו להבין את עצמנו. היא מאפשרת לנו לזהות את נקודות החוזק ואת נקודות החולשה שלנו. מהם היכולות שלנו? מהם הכישורים שלנו? מהו הפוטנציאל המיטבי שלנו? היכן אנחנו מקלקלים לעצמנו, או היכן אנחנו מאפשרים לאחרים לקלקל לנו. האסטרולוגיה בעצם מאפשרת לנו להבין איך אנחנו פועלים במצבי משבר. משום שדווקא במצבי משבר אנחנו פועלים ממקומות של האינסטינקטים שלנו. אותם אינסטינקטים שברוב המקרים הם המקור של בעיות שלנו. יהיה נכון מאוד לומר שמה שמשתקף במפת הלידה האסטרולוגית, מעבר לאישיות שלנו, הוא האתגרים שצפויים לנו. אבל יותר מכך, דרכי המילוט או דרכי ההצלה שהנשמה הכינה לעצמה מראש. לכן, בנקודה הזו, חשוב מאוד שאנחנו נבין שהאסטרולוגיה היא לא תורה של אגדת עתידות. אסטרולוג טוב או מיסטיקן טוב לא יתיימר לנבא את העתיד שלנו. אסטרולוג טוב או מיסטיקן טוב ישקף לנו את דרך ההתנהלות שלנו, את המסלול שהנשמה בחרה לנו, את האתגרים שלנו לצמיחה אישית ולצמיחה רוחנית ואת דרכי ההצלה שלנו. חשוב מאוד שאנחנו נבין שדרך ההתנהלות שלנו היא זו שקובעת את ההווה ואת העתיד שלנו. אנחנו קובעים את העתיד שלנו. לא כוכבים של מעלה ולא כוכבים של מטה, רק אנחנו. בואו נניח ששוטר עצר אתכם על עבירת תנועה שביצעתם. ביצעתם אותה, אוקיי? אם תחייכו אליו ותאמרו בהוגנות, אדוני השוטר, סליחה, טעיתי. מה תהיה לדעתכם התגובה של השוטר? הוא יטיל עליכם קנס, זה העבודה שלו, זה התפקיד שלו, אבל הוא יחפש את הדרך להקל עליכם. אם תכעסו עליו ותתלוננו ש10 אנשים לפניכם עשו את אותה עבירת תנועה, ורק אתכם הוא תפס, מה תהיה התגובה שלו לדעתכם? הוא לא יקל עליכם, זה יכעיס אותו. אם
תבחרו בהתנהגות גרועה יותר, תחליטו לצעוק עליו או לקלל אותו. מה דעתכם תהיה התגובה שלו? הקנס בוודאי רק יגדל. השוטר יחפש סיבות להגדיל את הקנס. מה דעתכם? האם אסטרולוג טוב יוכל לנבא מה יהיה גודל הקנס שתקבלו מהשוטר? התשובה היא כן. לא. לא משום שהאסטרולוג הוא מנבא עתידות. ממש לא. אסטרולוג טוב יוכל לשער כיצד תתנהגו ומה יהיו ההשלכות של ההתנהגות שלכם על השוטר או על אנשים אחרים בסביבה שלכם. זאת בעצם האסטרולוגיה המיטבית. אם תשאלו אותי, זאת בעצם המיסטיקה המיטבית. כיצד אם כן קוראים את המפה האסטרולוגית? לפניכם מפה אסטרולוגית. בואו נתבונן בה. במפה הזו מסתתר סיפור שלם, מרגע הלידה של האדם עד רגע לכתו מן העולם. סיפור שלם במעגל הזה. עשרות שנים מסתתרות במעגל. איך? כיצד? איך זה עובד? אני אקדים ואני אומר שהעיקרון האסטרולוגי הוא פשוט. האסטרולוגיה היא לא חוכמה ששייכת למורמים מעם ולא חוכמה ששייכת לגאונים. כל אחד יכול ללמוד אסטרולוגיה. לדעתי, אם תשאלו אותי, כל אחד צריך ללמוד אסטרולוגיה. האלף בית של האסטרולוגיה הוא ההבנה שבמפה האסטרולוגית קיימים רכיבים שבאמצעותם האסטרולוג המקצועי, או אם תרצו, האסטרולוג החובב, יכול לבחון את האישיות שמשתקפת מהמפה. התבוננו במפה ותראו שכל 12 המזלות לוקחים חלק במעגל הזה, בגלגל החיים שלנו. אין מזל שלא מופיע במעגל. יהיה נכון לומר שלכל מזל מ-12 המזלות יש תחום חיים שעליו הוא שולט בחיים שלנו, או אולי אפילו תחום חיים שעליו הוא מופקד בחיים שלנו. איך זה עובד? גם זה פשוט. שימו לב, המפה האסטרולוגית מחולקת ל-12 בתים. כפי שהיא מחולקת ל-12 מזלות, כל בית במפה מייצג תחום חיים, כמו משפחה, רכוש, ילדים, עבודה, קריירה. כיצד נוכל לדעת על איזה תחום חיים מופקד המזל? אם נתבונן במפה שלפנינו, נוכל למשל לראות שבית 5 פותר במזל תלה. בית 5 פותר במזל תלה. הדבר שנצטרך לעשות, נצטרך להבין מהם התכונות של מזל תלה. והדבר השני שנצטרך לבחון זה מה המאפיינים של בית 5. ברגע שנבין מהם התכונות של מזל תלה ומהם המאפיינים או תחומי החיים של בית 5, נוכל למזג בין הנתונים ולהבין כיצד האדם יתנהג עם התכונות של מזל תלה בתחומי החיים שקשורים לבית 5. אבל מובן שיש במפה האסטרולוגית מרכיבים נוספים, כמו כוכבי הלכת או הפלנטות. מערכת היחסים בין הפלנטות או המיקום של הפלנטות בבתים הוא מאוד מאוד קריטי במפה האסטרולוגית. יש לנו גם שחקני משנה נוספים שמככבים ומשחקים במפה האסטרולוגית. אבל אנחנו בעצם נוכל להגיד שהמזלות, הפלנטות והבתים הם בעצם השחקנים הראשיים במפה האסטרולוגית. זה בעצם האלף בית האסטרולוגי. ולכל שחקן יש תפקיד שמיוחד לו במפה. בקורס לניתוח מפת הלידה אנחנו נלמד ונכיר לעומק את השחקנים הראשיים ואת שחקני המשנה במפה האסטרולוגית. אנחנו נכיר דבר ראשון את התכונות של המזלות, כי כבר אמרנו שכל המזלות לוקחים חלק במפה האסטרולוגית. אנחנו גם נלמד להכיר את המזלות לעומק מבחינת יסודות, איכויות וקוטביות, ולראות איך זה משפיע על האנרגיות שלנו. בשלב הבא אנחנו נכיר את התכונות של הפלנטות. האסטרולוגיה עובדת עם 10 פלנטות.
איך האנרגיות של הפלנטות יוצרות אצלנו דחפים לפעול או שלא לפעול במצבים שונים בחיים שלנו. הדבר הבא שאנחנו נלמד זה נכיר את מאפייני הבתים, את התכונות של הבתים, ואנחנו נלמד לזהות תחומי חיים בולטים בחיים שלנו, ששם, בהם, בתחומי החיים האלה, אנחנו חווים את האתגרים החשובים בחיים שלנו. ככל שנתקדם בתהליך הלמידה, אנחנו נוסיף לבמה שחקני משנה נוספים, שיש להם כמובן גם תפקיד משמעותי בניתוח של האישיות. אנחנו נלמד לבחון סיטואציות מיוחדות במפה, תופעות ייחודיות שמשפיעות על האישיות שלנו. בכל תהליך הלמידה נתנסה הלכה למעשה בתרגול של מפות, ובכל פעם נוסיף ונשלים מידע על האישיות שמוקרנת מהמפה מזוויות שונות. כל תהליך הלמידה ילווה, כפי שאתם רואים, בדוגמאות ובמצגות לצורך ההמחשה. לתלמידי הקורס יישלח ספר האסטרולוגיה, שפת הכוכבים, שכתבתי ויצא בהוצאת אסטרולוג וחמד ידיעות אחרונות. כמובן שבעזרת הספר אתם תוכלו לבחור נתונים נוספים במפות לאחר הבנת העקרונות שמוצגים בשיעורים הפרונטליים בקורס. להזכיר לכם שהקורס מגובה בפורום שבו אתמוך בכם על כל שאלה שתעלה במהלך תהליך הלמידה. בקורס המתקדמים אנחנו נלמד 3 שיטות לניתוח מפות עתיד. מפות העתיד יצביעו למעשה על העיתויים או על מצבי גורל שאמורים להתרחש באיזשהו אופן בחיים שלנו, אבל הם כבר מופיעים במפת הלידה. בקורס המתקדמים אנחנו גם נלמד לנתח מפות יחסים. אנחנו נתמקד בנושאים כמו בריאות, מצב כלכלי, זוגיות ועוד נושאים מרתקים שהאסטרולוגיה מאפשרת לנו לבחון. גם לקורס המתקדמים תצורף חוברת עם חומר כתוב. זה הזמן שבו אני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע המרתק בעולם האסטרולוגיה המופלא. תודה שהייתם איתי, ולהתראות בשיעור הראשון בקורס האסטרולוגיה האינטרנטי שבניתי עבורכם באהבה ובמסירות לב רבה. תודה ולהתראות.